פוחד להתחיל לדבר. פוחד לאבד את השתיקה שלי. גדלתי להיות משהו שאני לא יכול לאהוב, שאי אפשר לאהוב. אתמול אבא התקשר לספר שגילו לי עם הגידול ברחם. הוא בכה, אני עוד לא. עברו כבר 3 שנים מאז הפעם האחרונה שפגשתי אותם. מתגעגע עלייך, אמא, גם למשפחה ולבית. אבל לא לבושה הגדולה שמילאה אותו, ולא לסודות שלימנת אותנו לשמור בפנים. אפילו שאבא לא ידע, כי הבושה שלי היא הבושה שלך. אמא, מה תרגישי היום כשתראי אותי? אני יודע שכבר לעולם לא יהיה מה שחלמת עליו, ואולי לעולם לא תאהבי אותי על כל כולי, אבל תמיד נשאר קשורים. אתה אימא שלי, ואני הבת, שבחיים לא חלמת שתהיה לך.